בוא. עכשיו, ברמה הרוחנית, מלא אנשים הבינו משהו, אמרו, הנה, הבנתי. בסדר, תחכה שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, עשר, זה, ותראה שלא, שתראה שזה לא, לא נגמר. אתה בוחר את זה? אז זהו, אני... יש דרך לדעת, אבל... אני רציתי לבחון את המקום הזה, פשוט כל ה... לבחון סבבה, אבל לא להיות... אבל לא לחשוב שכבר סיימת. לא, לא, לבחון את המקום הזה, עד כמה הוא חזק, עד כמה הוא... זה מאוד פשוט, כל זמן שאת יכולה לחשוב על ההיפוך שלו, הוא לא מספיק חזק, מה מורכב בזה כל כך? עד כמה, איך? כל זמן שאת יכולה לחשוב על ההיפוך, אז הוא לא חזק. אם יום אחד את אומרת, וואלה, עכשיו אני חווה שקט נפשי, אז הוא לא חזק. כי את מודעת למה שאת חווה, זאת אומרת שאת מודעת גם להיפוך, אז את לא חזק, מספיק חזק החוויה. זה לא מורכב כל כך. אז מתי הוא בעצם... כשאת לא מודעת למה את חווה. כשאת לא מודעת למה את חווה, אין איזה היפוך. שאני לא רואה, תסביר, אני לא... מי יכול להסביר? מה זה לא מודעת למה שאני חווה? הלכת לסדנת משהו. אוקיי. קראת את הספר של מישהו. כן. והרגשת משהו, אושר. אושר, מה אכפת לך? הרגשת אושר. שחרור, לא יודע מה. אוקיי. זה אף פעם לא שלך. כי אם את חווה משהו, ואת אומרת, מה את חווה? אושר. אם את מבינה שאת חווה אושר, פירושו שאת גם יכולה לדמיין על הסבל. אם לא היית יכולה לדמיין על הסבל, לא היית יכולה לדעת שאת חווה אושר, נכון? אנחנו יודעים את זה? אם את אומרת, וואלה, עכשיו אני אוהבת את כולם. אם לא היית מסוגלת לשנוא, אם לא היית מסוגלת לחוות שאת שונאת, לא היית יכולה לחוות שאת אוהבת, נכון? ולכן, זה עדיין לא שלך. כי את לא האהבה עצמה. אם היית אהבה עצמה, לא היית יודעת שאת באהבה. אדם שאומר אני אוהב, אז הוא לא באהבה. הוא לא האהבה עצמה. כדי לאהוב, אתה צריך גם קצת לשנוב, אבל זה כבר לא שלך. עכשיו, מתי זה שלך? כשאתה לא יודע מה אתה מרגיש. אז כל הרגשות הם אותו דבר. זה אף פעם לא יכול להיות שלך, אם אתה נמצא בזה. אם אתה הדבר הזה, זה שלך. לא, אבל אז זה שלך. היא מדברת על נושא ספציפי, מלא אנשים כאילו נהיו רוחניים והבינו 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 ואומר הגעתי להערה וכו' וכו'. אם אתה מבין, אם אתה חווה חוויה מוגדרת, אז היא יכולה להשתנות לך. מתי תוכל להיות בטוח שהחוויה שלך לא תשתנה? ביום שלא תדע מה אתה מרגיש. אבל ברגע שתהיה בטוח וזה יקרה... מה אמרתי? ביום שלא תדע מה אתה מרגיש. כן, אבל מתי תהיה בטוח ש... מתי אתה יכול להיות בטוח שלא תדע מה אתה מרגיש? אבל שאתה לא יודע מה אתה מרגיש, זה כבר לא אכפת לך מה ישתנה, מה לא ישתנה גם כן. איך אתה יכול לראות מה אתה מרגיש? איך אפשר לתת את זה? איך אפשר לתת את זה? בשמחה, יש איזה כפתור? יש כפתור, יש כפתור. אבל ללחוץ עליו זה מאוד קשה. יש כפתור, אבל צריך עם זה, אבל צריך במשך שנה לתת מכות בכפתור, ובסוף הוא... אה? לא, לא, זה מאוד פשוט. מאוד פשוט. כל הזמן שאתה בשכל, בוא נחזור להתחלה. מי מחליט אם היא תאהב או תשנא? ההבנה שלה. כל זמן שאתה בשכל, אתה יכול לאהוב ויכול לשנוא, אין מילות מזה. אתה לא יכול להגיד אני רק אוהב, רק אשנא. אם הגעת לקצה האחרון של השכל, אם הגעת, אתה לא חייב להגיע, אוקיי? אבל אם הגעת לקצה האחרון של השכל, שאחריו אתה לא יודע שום דבר, אז מהמקום שאתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול לראות, ולא יכול לשנוא, וזה לא יכול להשתנות גם כן. ולמה זה הקצה האחרון של השכל? אני אסביר לך. אה? נו? לא, אבל המטאפורה שעולה לי כזה, שאני מבינה את זה דרכה, זה שכמו נגיד שהכל לבן, הכל לבן, אז אין מי שיחווה שזה לבן, כי הכל לבן. אם הכל שקט, אין מי שיחווה שזה שקט, אם הכל אור, אני לא כל כך אוהב את ההגדרות האלה. אני לא כל כך אוהב את ההגדרות האלה, כי זה עדיין לבן, שקט, אור, לא אוהב את ההגדרות. כי אנחנו משתמשים במילים. אז אני אומר כלום, כלום זה מילה שפחות מלבן, שקט, אור. אז אם הכל כלום, אז באמת אין מה שיחווה את הטען, ואין מה שיחווה את היש. לא משנה, תקשיבי, אני אמרתי דבר אחד. היא צריכה לדעת שתמיד הרגשות, שכל זמן שהיא יודעת שהיא קיימת, תמיד הרגשות שלה יכולים להשתנות. זה הסיפור. זה השורה התחתונה. בשורה התחתונה, כל זמן שאת יודעת, זה אני, זה לא אני, זה אומר שיש לך שכל, זה אומר שאת יכולה לפרש את הדבר לפה ולפה, וזה אומר שהרגשות שלך יכולים להשתנות. אם לא תדעי שאת קיימת, ממילא אין מי שירגיש, אין מה שירגיש, אין שאלה. שזה המצב בעצם שזה רצוי? לא, זה עוד אופציה. אין רצוי, לא יודע, לא רצוי, שום דבר, זה המצב, אבל לא רצוי. השאלה רצוי למי? במידה ואני רוצה להימנע מתנודות רגשות. אם את אומרת אני רוצה להימנע, אז... מה יוצר את הרגשות?
ההבנה. מה יוצר את התנודות של הרגשות? השינוי של ההבנה. מה יוצר את השינוי של ההבנה? השכל שמבין ככה וככה, מבין ככה וככה. אז צריך להביא את השכל למצב שהוא לא יבין לא ככה ולא ככה. שהוא יצם ושהוא יצם. הקצה של השכל, זה מה שאני... כן, כאילו מחוץ אפילו בכלל, לא בקצה, אפילו בחוץ. איך? על זה שאתה לוקח משהו ומנסה להבין אותו באופן מוחלט. זה מה שהסברתי לה קודם. את עכשיו, דוגמה, מצב רוח שלך משתנה לפעמים. לגבי מה? נגיד לגבי מה? לגבי העבודה שלי. אוקיי, יום אחד את חושבת איזה טוב שאני פה, יום אחד איזה רע שאני פה, יום אחד וואלה, לא יודע אם זה טוב או רע. נכון? יפה. עכשיו, מה שקורה, את צריכה לשבת עם עצמך, את צריכה לשבת עם עצמך ולשאול את עצמך, האם זה טוב שאני בעבודה הזאת או לא טוב שאני בעבודה הזאת. עכשיו, לאיפה המהלך הזה יוביל? הוא יוביל ל... זה גם טוב, זה גם לא טוב, נכון? ואז יום אחד שתתעוררי עם המחשבה שזה טוב, זה טוב, אפילו מה עושים? את צריכה להגיד האם זה טוב או לא טוב, אבל לא להסתפק בתשובה שהיא לא מוחלטת. ואת תגיד, אני חייבת לפצח, בסוף, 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 זה טוב או לא טוב, ואני לא מוכנה למצוא תשובות ככה. אני רוצה עד הסוף לגלות אם זה טוב או לא טוב. בואי, את רוצה נעשה דוגמה? למה את חושבת? נעשה דוגמה קצת. למה את חושבת שהעבודה שלך טובה? רק תזוז טיפה לשם. אוקיי, למה את חושבת שהעבודה שלך טובה? בואי נעשה למה היא טובה, למה היא רעה? מעניין. אוקיי, למה את חושבת שהיא רעה? כי קשה. כי קשה. מה, אוקיי, איזה שתי הנחות סמויות עכשיו? אז אם את קמה בבוקר אומרת, אני רוצה עניין בחיים, איזה כיף, עבודה מעניינת, אם את אומרת אני לא רוצה קשה, איזה רע, עבודה קשה. נכון? עכשיו, מה שני הקיבונות המחשבתיים שלך, שמעניין זה טוב ושקשה זה רע? בדיוק, את צריכה להגיד, לא, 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 אני נגמר לי מהתיאוריות האלה, אני רוצה לדעת, מעניין שטוב או רע, קשה זה טוב או רע, מבינה? ללכת עוד צעד אחד אחורה. אז את תמצאי, אם את תעשי את זה, תגלי שמעניין זה גם טוב. שנייה, אם את תעשי את זה, תגלי שמעניין זה גם טוב גם רע, קשה זה גם טוב גם רע. ואז אם תתעוררי עם זה שחושב שמעניין זה טוב, אז זה טוב, מעניין זה רע, זה רע, אוקיי? אבל לא, זה גם לא מספיק טוב. אם את רוצה שהמצב רוח לא יתחלף יותר, בידי לא, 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 לא מקובל עליי שזה גם טוב גם רע. אני רוצה לדעת למה זה טוב, למה זה רע. עוד אחד אחורה, עוד אחד אחורה, עוד אחד אחורה, עוד אחד אחורה, עד שתגיעי למה שאת הכי בטוחה, למה בסוף תגיעי, אם אני רוצה את זה טוב, אם אני לא רוצה את זה רע. זה בסוף, בסדר? בסוף, אם מחליט אם זה טוב או רע, מה שאת רוצה, אם את רוצה זה טוב, לא רוצה זה רע. אז אחי, עוד צד אחד אחורה. מי אמר שאם אני רוצה את זה טוב, מי אמר שאני לא רוצה את זה רע? ותתי לי ספק, עוד ספק, עוד ספק, עוד ספק, עוד ספק. בסוף מה יקרה? בסוף לא תדעי אם זה טוב או רע. ואם לא תדעי אם זה טוב או רע, אז מה תרגישי לגבי העבודה? קו ישר. הבנת? לגבי הכל תרגישי. נכון, נכון. עוד פעם, כשאת קמה בבוקר ואת חושבת שלעבוד זה טוב, זה כי את מאמינה שמעניין זה טוב, ואז את אומרת, מאחר שהעבודה נתפסת כמעניינת, אז היא טובה. את מאמינה שלעבוד, שקשה זה רע, ואז מאחר זה זה רע. אבל את צריכה להגיד, לא, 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 לא מקובל עליי. אני רוצה לפצח אחד ולתמיד, האם קשה זה טוב או רע. האם מעניין זה טוב או רע. בסוף, וכל דבר שיקפוץ לך, מה יקפוץ לך? מה את חושבת, שקשה זה רע? למה קשה זה רע? כי? עכשיו תגידי לי, כי משהו אחר הוא רע. והקשה מוביל אליו, נכון? למה קשה זה רע? כי קשה זה... אין לי יותר. כי את לא רוצה אותו, זה לא מספיק טוב. ואם את לא רוצה אותו, ולא נעים זה רע. זאת אומרת, בטוחה שלא נעים זה רע. ואם לא נעים זה רע, אז קשה זה רע. ואם קשה זה רע, אז עבודה זה רע. ולמה מעניין זה טוב? כי זה נעים, נגיד. אז אני בטוחה שנעים זה טוב. אז אם נעים זה טוב, אז מעניין זה טוב. ואם מעניין זה טוב, אז בסדר? וזה לא מספיק טוב. צריך ללכת לשורש. מי אמר שנעים זה טוב? מי אמר שלא נעים זה רע? עוד. עד שבסוף את וואלה לא יודע. אין לי מושג אם זה טוב או רע, יכול להיות שנעים זה טוב, יכול להיות שנעים זה רע, יכול להיות שנעים זה יכול... לא יודע, אין לי מושג. ואם את בחוויה כזאת, אז מה את מרגישה לגבי העבודה? קו ישר. זה יכול להשתנות לך פתאום. אבל מתי זה יכול להשתנות? אם את חוזרת לפה, לשיפוטיות, אז בשיפוטיות יום אחד יקפוץ על כך, אבל יקפוץ על כך, אבל יקפוץ על כך. אבל אם את יוצאת מהשיפוטיות, אז זהו, זה סטטי. זה כאילו. אז איך היא מחליטה אם היא שואלה לפרוש מעבודה? היא לא צריכה להחליט. לא, אם היא חושבת שזה ניטרלי, כבר אין לה את השאלה איך להחליט. היא לא צריכה להחליט. מה אתה אמרת? איך היא תחליט? נכון?
ואתה בעצם מתכוון לשאול איך תחליט אם לעזוב את הלימודים או לא, נכון? זה בעצם השאלה. נכון. זאת השאלה. איך אני יודע זאת השאלה? כי פעם קודם שאלת את זה. יפה. עכשיו, עכשיו זה מאוד פשוט. השאלה, אתה אומר, אם אני אבין שזה שווה, אז לפי מה אני אחליט מה לעשות? אבל זה לא נכון. כי אם תבין שזה שווה, לא תשאל מה לעשות. אתה קום בבוקר, אם הרוח תנשוב לשם, תלך לשם. תנשוב לשם, תלך לשם. השאלה לא תהיה לך. השאלה... האם לעזוב את הלימודים או לא, מאיפה היא מגיעה מאיזה מקום של... טוב או רע. שיש לי הבדל בין ללמוד ללעבוד. אבל אם אין הבדל, אז אין שאלה. נגמר השאלה גם כן. ואז אתה תחזור לשכל, אז תהיה לך שאלה. האם לעבוד או ללמוד? שאלה. ואז אתה לא תמצא לזה תשובה מוחלטת. אז אתה תתייסר מזה שאין לזה תשובה מוחלטת. ואז אתה תבוא ותגיד, אני מתייסר מזה שאני תשובה מוחלטת, ואז אגיד לך, תסתכל, אתה רואה, זה שווה. השווה מציל אותך מההתייסרות שאין תשובה מוחלטת. ואתה, יש לו התלבטות האם לעזוב את הלימודים וללכת לעבוד, או להמשיך את הלימודים, או לעבור מקצוע, יש לו התלבטות. ולצערו הרב, אין תשובה מוחלטת. כל מה שהוא לא יעשה. אתה צריך לרדת לשורש. אז אני אומר לך, זה בדיוק מה שאני אומר. לצערך הרב, או לצערו הרב של כל אחד, אין פתרון מוחלט לשאלה אם לעשות ככה או ככה. נגיד בבורסה, אף אחד לא יכול להגיד לך, תמכור, תקנה. כי אתה לא יכול, אולי פתאום יהיה הפוך. מה אתה יודע? אף פעם אתה לא יכול להגיד, חבל, כאילו, אתה אף פעם לא יכול להיות סגור על עצמך שלך. ברגע ההחלטה, אתה אף פעם לא יכול להגיד, זה טוב או רע. נגיד שאתה מכיר מישהי, דוגמה, אתה תמיד אומר, אולי אני מוותר על מישהי אחרת, אולי אני אחכה, אני אכיר על מישהי. הדרך המילוט מהפרדוקס הזה של חוויית ההחמצה, יש רק דרך מילוט אחת. על זה שאתה הולך פנימה ומגיע למקום שזה שווה. וואלה, לא משנה לי. כי מהמקום שזה משנה לי, אין לזה פתרון. אתה תמיד, אתה תמיד בחוות, תחפש שאתה מפסיד משהו, אין לזה פתרון. באמת כל האנשים אותו דבר. לא רק כל האנשים אותו דבר, גם כל האנשים אותו דבר. גם כל הדברים אותו דבר. כן, מה אתה אומר? אז בעצם אם אתה עושה את זה פעם אחת, ואתה מבין זה שווה, אם פעם אחת חווית, אם תראה. אם פעם אחת הבנת שלא משנה על איזה כיסא אתה יושב בעבודה, אז אחר כך אתה יכול לבחור כיסא, אבל אם העיפו אותך או זה, תגיד רגע, אבל אני יודע שזה לא משנה. אבל השאלה לאיזה עומק הבנת. כי אם הבנת לראשון שזה לא משנה, עכשיו יש שזה מגיע לך לכל הדברים. כל שזה יותר שרשי כך. אם הצלחת לחוות פעם אחת, רגע אחד, חצי רגע, אלפית רגע, בסדר? אם הצלחת פעם אחת, להתמלא בחוויה של אחד בחיים האלה, בזיכרון הזה, כי יכול להיות שחווית כבר פעם כשיפסו לך את הזיכרון, אוקיי? אבל אם בחיים האלה אתה תצליח לחוות פעם אחת את השווה, מה זאת אומרת את השווה? שמבחינתך לא תחווה שום רצון לשנות שום דבר, שמבחינתך לא תחווה את הרצון לשנות כי זה שווה, למה שאני אשנה? אבל אני אומר שום דבר, זאת אומרת מבחינתך רעידת אדמה, מה פועלת, זה שווה הכל, לא משנה מה, שווה. כאילו מבחינתך, אתה אומר, זה הכי טוב, הכי רע, שווה. אם פעם אחת תחווה את זה, אז אחר כך שתבוא לפה לחיים, ותגיד, אני רוצה, לא רוצה, כן רוצה, זה כל הסיפור, אז יהיה לך יותר קל לשאת את הקונפליקט של, אני חווה החמצה, אני לא יודע מה לעשות, אני חווה ששם יותר טוב, אני חווה ששם פחות, אתה מבין? כי אתה, מה שיהיה לך הגנה, רגע, אבל זה שווה, רגע, אבל זה שווה. אז אתה הולך לפי מה שקורה, אני לא יודע לפי מה ש... כן, לפי מה ש... אתה תמיד הולך לפי מה שבא לך, ברוך, אבל אז אתה לא... אז אתה פחות סובל מההיפוך. כי אתה זוכר שזה שווה. זה כמו, נגיד לדוגמה, שיש קסם שחותכים בן אדם, אוקיי? ואתה פחדת שהולכים לחתוך מישהו, אבל אמרו לך, בוא תראה איך עושים את הקסם, אוקיי? אז ראית שלא באמת חותכים אותו. או... למרות שזה לא כל כך נכון, בוא נסביר אחרת. אמרו לך, אתה יודע, אתה רואה שחותכים אותו, תעשה את הראש ככה, תראה שהוא מתחבא שם, בסדר? עכשיו, ואז אתה נכנס למופע, ואז אתה, הוא נהנה מהמופע, וואלה, הנה, ואז אתה נכנס לחווה כאילו חותכים אותו, אבל אז כל פעם שאתה נלחץ, רגע, זה לא באמת. הוא בסרט, כל פעם שאתה אמרו, אז אתה מסתכל על הממיר, אתה אומר זה רק מממיר, בדיוק, יש לך לאיפה לברוח. יש לך לאיפה לברוח, אתה כאילו יש לך, כי בן אדם שרע לו, אין לו לאיפה לברוח, לאיפה הוא יכול לברוח, מה יכול לעשות?
הוא מרגיש שהולכים להרוג אותו. איפה הוא יכול לברוח מהחוויה הזאת? אין לו פתח מילות. אבל אם פעם אחת ראית את הטריק, פעם אחת כאילו קלטת את הנקודה שמסתתרת שם, נקודה כזאת, אז כל פעם שיש לך איזה צרה שאתה לא מסוגל לסל, אתה כזה מובן, אוקיי, יאללה, בוא נחזור. עכשיו בוא נמשיך את ה... נקודה תפיסה נוספת ש... זה תפיסה, חוויה, מה שאתה רוצה. בעצם כל הייעוץ, נניח, אתה הולך לדעת על ייעוץ לימודים. זה כאילו פרדוקס, כאילו איך מישהו יכול לייעץ לך? אם לא היה ייעוץ לימודים, אם לא היה ייעוץ, לא, אני אסביר לך. אם לא היה ייעוץ לימודים, אתה יכול להגיד יותר קל לבחור מקצוע. מה עשו פעם? פעם לא למדו, גם פעם למדו. רק היה יותר קל, כי היה פחות אופציות. היית בסוף אומרים, טוב, תחליט. יאללה, בוא נחליט. לא, אני אולי נשנה, אולי נחליף. למה יש ייעוץ לימודים? ייעוץ לימודים יש מסיבה אחרת. כי אומרים לך, תגיד מה אתה רוצה, וביחס למה שאתה רוצה, נגיד לך מה מתאים לך. תגיד, אני רוצה להיות רופא, לך ללמד רפואה, אני רוצה להיות מהנדס, לך ללמד הנדסה. אבל איפה נוצרת הבעיה? שאתה אומר, אבל אני לא יודע מה אני רוצה. הבנתי שאם זה פה, אם זה פה, אבל מה אני רוצה? אני לא יודע מה אני רוצה. אני לא יודע אם אני רוצה לנוח, אני רוצה לעבוד, לא יודע. לא יודע אם אני אפילו רוצה לחיות או למות, עוד לך לנביא. אתה מבין? עכשיו בן אדם שאחרי שהוא בדיוק לפני שהלכו להרוג אותו, הוא אומר, רגע, עכשיו החלטתי שאני לא רוצה למות. עכשיו הזכרת. אין לזה תקשיב, אין לזה תשובות מוחלטות. כל הזמן שאתה בשכל, יש היפוך. היפוך גורם לך שאף פעם לא תחווה שלמות. אתה לא יכול להיות שלם עם משהו, אתה לא יכול להגיד אני שלם בזוגיות, אתה לא יכול להגיד אני שלם בלבד, אתה לא יכול להגיד אני שלם בעבודה, אתה לא יכול להגיד אני לא שלם. אין מצב של אני שלם בזה, אין דבר כזה אני שלם בזה, אין דבר כזה. אם יש דבר כזה, זה מה שאתה שקרן טוב, אוקיי? וגם לא מספיק טוב, כי אין באמת דבר כזה. אז אתה ראש לכם... 100% מהזמן אתה בחוסר שלמות. תקשיב, אין אפשרות שבן אדם יחווה משהו שלם. אין אופציה כזאת. שום מקום בעולם, אין אופציה. עצם זה שאתה אומר, זה אני, זה לא אני, אז אתה כבר לא בשלמות. זהו, יש משהו שאתה לא, לא שלמות. אין אופציה שלמות. לא משנה מה יספרו לך, אין שלמות. הדרך היחידה לחוות שלמות, ואם אתה מרגיש אומלל מזה שאין שלמות, הדרך היחידה לחוות שלמות, להסתכל החוצה,